בוקר טוב תלמידים. בוקר! ברוכים הבאים לשיעור תנ"ך. מה זה? איפה כל התלמידים? טוב שנה! יאי! תנ"ך! וואי! פאקינג ארצה! המורה נשבע! והיום אנחנו נלמד... ילדים! היום נלמד על שמואל דוד. לפני הרבה שנים היה בן אדם וקראו אותו שמואלק. שמואלק אמר שהוא יכול לדבר עם אלוהים. הוא היה מסריח. טוב שמואלק, העם רוצה מלך. אתה בטוח? כן. אתה בטוח? כן! 1,000,000% בטוח? כן, יאמה, הם באים אליי, אומרים לי, אלוהים, כולם יש מלך, צוחקים עלינו. לנו יש מלך, לכם יש איש זקן עם זקות שמדבר נעים, ולכם אין מלך. מלך זה לא טוב לבריאות שלכם. הוא ייקח לכם את הכסף שלכם, הוא ייקח לכם את הנשים שלכם, הוא ייקח לכם את הכלבים שלכם. לא אכפת לנו, רוצים מלך! כן, בטוחים ב100%? כן. כן? כן. אוקיי. אבל מי יהיה מלך? בסדר, שמוליק. יש לי רעיון. זוכר את הפעם האחרונה שהיה לך רעיון והיית שיכור? בריאת עולם, הנחש, מגדל בבל. אבל זה המוצחק. אבל מי הוא יהיה? טוב, קוראים לו שאול. הוא חכם? כן. הוא חתיך? כן. הוא רוצה להיות מלך? לא. מושלם! ושמואל יצא בדרכו למצוא את הנבחר. שלום איש צעיר, מה שמך? שלום, שמי שאול, ראית את האיז הפזיזה שלי? לא. אבל יש לי הצעה מפתה בשבילך. אוקיי. אתה מלך עכשיו. תמשכו אותו! אז שאול היה מלך. היה לו כסף, נשים ואת כל חיות המחמד שהיה רוצה. שאול! דבר נערי. רצינו! הרכש ההמוני! הוא רוצה את העיר שלנו, הוא תוקף אותנו! טוב, שאול גבר. תראה, אתה רואה את הבני המון האלה? אל תשאיר אף אחד, אתה מבין? תהרוג את כולם, פשוט רצח עם כללי לגמרי. נשים, ילדים, כולם. גם הכבשות, בסדר? אתה מבין אותי? אבל המורה, זה לא מה שהיה בסיפור! מה אתה חושב?
חושב? אתה חושב שאתה יכול לעשות שיעור ככה? לבוא, להכין שיעור? מה אתה חושב שאתה יותר טוב ממני? כן, יאללה, אני אראה אותך עושה שיעור. טוב, חזרה לסיפור. אולי. שאול היכה בבני עמון, כפי שלא היכה בשניצל אף פעם. ואז שאול הרג את כולם, חוץ מהמלך, כי זה יהיה מגניב להרוג את המלך מול כולם, וכולם יפחדו, והכבשים, כי זה כבשים, חבל, בחת רבק, זה כבשים בחינם. כאילו, מה? והכל היה בסדר. שאול היה מטומטם! מה רק אמרתי לך? להרוג את כולם? מה כל כך קשה בזה? אתה יודע מה הולך לקרות עכשיו? אתה יודע מה אני הולך לעשות לך? החיים שלך נגמרו פה! אתה לא הולך להיות מלך יותר. לא יהיה לך יותר כבוד. הגופות שלך ושל הבנים שלך ישחטו ויתלו אותם בחוצות של הערים של האויבים שלך. וגם בתור בונוס מחלות נפשיות בזונה. ביי. ואז צצה השאלה, מי יהיה המלך החדש? כאן תמצא את המלך החדש. שלום לך שמוליק. מה שלומך גר? בוא כנס שמוליק. שלום, ישי. שלום שמוליק, מה שלומך? בוא. הנה כל הבנים שלי. תן לי שנייה גדול. זה המלך. לא. זה המלך. לא. זה המלך. לא, זה הוא בפינה. זה היה דוד. זוכרים קודם שאלוהים לגמרי דפק את שאול? אז עכשיו שאול היו בעיות נפשיות. תביאו לי מישהו שיוותר אותי. מי אתה? אני דוד. תבדר אותי. אז שאול היה שמח. בינתיים צבאות פלישתים התקדמו לעבר ארץ ישראל. שאול, גוליית, כזה מכוער וענק וחזק, אנחנו בחיים לא נצליח לנצח אותו. מה נעשה? זה בדיוק מה שנעשה. מי מעז להתנגד לגוליית? מה? ילד ג'ינג'י מוכה? מה זה הבדיחה הזאת? בן של זונה! אקספלוז'ן! אנחנו כאן כדי לראיין כמה אנשים מתוך העתירה, מתוך המבצר הפוליטי הזה שעל המצב בין שאול לדוד לתוכנית ישמעאל פינס. אז בוא צלם, תעקוב אחריי ואנחנו נמצא לנו איזה מישהו. מהר, אנחנו חייבים למצוא מישהו, שלנו. מה שלומך? אישה נחמדה, אנחנו כאן חברים בתוך עתירה. מה את חושבת על דוד? דוד הוא ג'ינג'י והוא חתיר ושאת רוצה שיעשה לי ילד. כן, שמעתם? רוצה שהוא יעשה לילד, כמובן רק בתור נישואים. מה את חושבת על שאול מלכנו הנערץ? שאול לא חי, יכול לדחוף קרח על התחת ולמצוא את זו.
בזמנו בטירה, דוד גם פגש את בנו של שאול. אני דוד! אני יונתן. בוא נהיה חברים! אוקיי. והם היו חברים הכי טובים. הוא פגש גם את ביתו היפהפייה, מיכל. Ride a whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. A whole new world, a dazzling place I never knew. But when טוב, נו, כיף טוב. טוב, כאילו. דוד, מה העולות של פלישתים? ישר מהבולבול. כן, ישר מהבולבול! פיו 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 פיו. שאול מלכי הנערץ? כן, משרת. עבדך הנאמן דוד שולח לך במשלוח ישיר 100 עורלות פלישתים. יש לי גם עוד משהו קטן לספר לך. כן. הבת שלך, מיכל, היא די התחתנה עם דוד. פאק! תרגו אותו! ואז שאול מת, ודוד נהיה המלך. בת שבע, מה את עושה בו? היה לי כל כך חם. רציתי לקרוא לזה. שבע, רוצה אליי לבוא אליי? היי דוד, ממש נהניתי אתמול. את נשואה! עזוב נשואה. חשוב אני בהיריון. אך לדוד היה רעיון. קראת לי מלכי? כן אורחי, נשקה עם אשתך. לא. יום לאחר מכן. לך שכב עם אשתך. לא. יום לאחר מכן. לך שכב עם אשתך. לא. טוב, אז קח את המכתב הזה. כך, גם. מכתב מדוד. ואז אוריה מת. טוב, תראה אחי, עשית כמה דברים מאוד לא בסדר. אתה נאפת, אתה גרמת לרצח של איש חף מפשע. בעצם עברת על 10 דיברות. אבל תראה אחי, אני אוהב אותך וזה... אז יהיה לך קצת בעוד משפחה וזהו, בסדר? אני עושה לך קצת קלת עונש. בסדר? מה? רק זה?